בשמונה מי נלחם עם הרחוב, מי בתקווה כי לנו לא הגיע טוב. יגיע היום ונשנה את המצב, אז עוד מה יבש יפיס אמצע. מי חי בשמונה מי נלחם עם הרחוב, מי בתקווה כי לנו לא הגיע טוב. יגיע היום ונשנה את המצב, אז עוד מה יבש יפיס אמצע. מסתכל מצד לצד, הכל נראה פה מזויף. על מה יש עוד לסמוך חוץ מהעט והדף? חי 19 שנה ויש עוד פול שאלות. מי אמר צריך ללמוד כדי לקבל את התשובות? אם סיימת אוניברסיטה או יש לך איזה תואר, בוא תגיד לי איך לפתור את בעיית הנוער. אתה פתחת ספר, אני פתחתי קססה, כי לא גדלנו באותו מקום, אז מי בבאסה? אז מי חי בשכונה? מי נלחם עם הרחוב? מי בתקווה כי לנו לא הגיע טוב? אז מי מרגיש אותי עכשיו? Dealer, can you feel me? אם יחזור לפעם, so please come to save me. מי חי בשמונה? מי נלחם עם הרחוב? מי בתקווה כי לנו לא הגיע טוב? יגיע היום ונשנה את המצב, אז עוד מה יבש יפיס אמצע. מי חי בשמונה? מי נלחם עם הרחוב? מי בתקווה כי לנו לא הגיע טוב? יגיע היום ונשנה את המצב, אז עוד מה יבש יפיס אמצע. יום אני שרדתי את הקשיים, אני סבלתי הרבה, כן, להיות פה בחיים, כי היו ימים רעים וגם ימים טובים, אז מסתכל עליו